בעיקרון נכנסנו, הייתי שהייתי ברצועה משהו כמו 5 ימים. לאחר שיצאנו, אנחנו יצאנו בלילה, המקום, בעצם תוך כדי שאתה נמצא שם, אתה מתחיל לראות את השינוי של המרחב. לאט לאט כבר השכונה נהיית עם פחות פחות בתים, המקום נהיה יותר חשוף, הריסות בכל מקום. וכשיצאתי זה הרגיש כאילו יצאתי, כשהגעתי לשכונה ויצאתי מתוך ארגז חול. הטנקים גם כל מקום שהם עוברים עליו, הם מבורסים את האדמה. זאת אומרת, האדמה חוזרת להיות איזה מצב של חול אנמי כזה. וכשיצאנו בלילה, אז תוך כדי שהולכים כזה הכל הריסות מסביב, אתה הולך בין הריסות של דברים, באורך השבילים של הטנקים. תוך כדי הליכה שהייתה הליכה לא מאוד ארוכה, היינו 700 מטר, אבל חיכינו שם, ובסוף לקח איזה שעתיים, שלוש לצאת. על קו הגדר ממש, הסתכלנו אחורנית, אז בדיוק היה תמונה מאוד יפה, מאוד מרשימה, של פצצות תאורה מסביב, קו אופק כזה מאוד עדין, הכל כזה בצבע של כחול ושחור, ולמטה תמרות העשן מהבתים מתוך עזה.